אנחנו בצומת פרדסיה, יש פה ביסטרו בשם ברוש. ברוש? אני לא רואה פה ברוש, באנו לבדוק. במסעדת ברוש יש עסקית זולה במיוחד. כאן. מה את רוצה לספר לי על העסקי? אתה צריך לבחור או לחם, או סלט ירוק, או מרק היום. אני ממליצה על המעורב פרגית. כאילו לבוא לביסטרו ולאכול פרגית על פיתה? בשביל זה נסעתי עד לצומת פרדסיה. יש לנו ספיישלים, פילי צ'יז סטייק, פרוסות אנטריקוט, צרוב על הפלנצ'ה, מעולה, מעולה, מעולה. אז ניקח עם זה? עם פילי צ'יז סטייק. וראשונה צריך לטעום את הלחם שלכם, את אומרת, נכון? בבקשה, הלחם שלנו. בחירה קצת מוזרה בראשונה, תסתם את כל הלחם על זה. כל האוויר יוצא. זה לא בין פיטה לפוקאצ'ה, זה פשוט פיטה בצורה מוזרה. חכה לבשר. בבקשה, זה הפילי צ'יז סטייק. אה, זה בא בתוך פיטה. כן. עוד פיטה. מה אין פה? גבינות, בשר, ירקות, בצל מטוגן, פיטה. הכל בסדר, טעים לך? בסדר גמור. לא טעים אני אומר, אבל את יודעת מה היא צריכה? היא צריכה להגיד לי אבל שזה בא בתוך לחם, דרך אגב. כי חייבתי שאני מקבל בשר על הפלנצ'ה. לא, תפי דעתי, יש פה איזה 5,000 קלוריות רק בצלחת הזאת. עם הגבינות וכל השומן, זה נכנס טוב. תרצה קינוח? יש לנו את השטרויזל, שהוא הקינוח הכי מומלץ שלנו. יש לנו, כמובן... מה זה פיצת שוקולד? פיצת שוקולד זה קינוח שהוא קצת יותר מתאים לילדים. אוקיי, אז ניקח את השטרויזל. בכיף. פיטה למנה ראשונה, פיטה למנה עיקרית. כמעט הייתה פיטה למנה אחרונה. בבקשה, זה השטרויזל שלנו. רגע, זה לא בא בתוך פיטה? קוגיות, תגרדו. שימו פרי שהכנתם בלפתן, תחיפו גלידה ויש לכם את הקינוח. הייתי צריך ללכת על הפיטה עם השוקולד. 105 שקלים עולה הארוחה הזאת, אנחנו משלמים על העסקית ספיישל 67 שקלים, עוד 16 שקלים על הקינוח, שזה באמת אחד הקינוחים הזולים שנתקלתי בהם, עוד 22 שקלים לין הבית, הסודה זה חלק מהעסקית, 105 שקלים. נכון, יש לי הרבה טענות, יותר מדי לחם, קינוח פשטני, אבל אני לא מזלזל במי שאופה את לחמו במו ידיו. שבע, במה דעת שלנו?